שחורים כותבת, דקות נא כותבת כל היום. לא, אתם לא צריכים אנחנו... לא, אתם עדיין ביחד. השנה יופי. שווים. בוקר טוב חברים. ערב טוב. נחמד מאוד לפגוש אתכם ביום מעניין שכזה. ילדות יושבות מקדימה, יפה, מה את מצביעה? מה? איפה פה המדריך? מי? אין לכם מדריכת? זה יפה. טוב, אז מה רציתי להראות? ככה. פה זה חדר עברור. סינון כמו שאתם רואים. זה כמו שהיום עושים את זה. זהו, אני סיימתי. אפשר לשאול שאלות? אפשר לשאול שאלות? יש שאלות? בבקשה, שאל. לפי מה שהבנתי מדבריך. שקט, אני מבקש. חברים. אני אדם מכובד. לפי מה שהבנתי מדבריך. אתה בטוח ששם זה עברור בסימון? תראה, יש חברי כנסת שאוהבים בדברם לראות תמיד. בשביל זה עשינו, גם מסננים פה את כל הדברים. גם לוח חשמל, שירותים, מאוד בלי סודות. יש פה טיפה חשבון, ומשחקים פה גם שירותים, במקרה ש... Okay, Shubi. Woo! I want to do הסיפור שלי הוא קצת מוזר. על חג הפסח שמזמן עבר. ואליה וואנבי שותה עוד כוס יין. והוא הביא מצות וגם שמחה, וגם הילדים שמחו מהמסיבה. Is it getting better? Or do you feel the same? Oh, well, let's make it easy on you now. You got someone to blame. You said one love, one life, with one need, and a night, one love. We got to share it. Usually, baby, with bouquet. שיר הארץ ששב מזמן רודף אותי לאן אברח. אילו יכולתי הייתי שוכח איך באתי לכאן. אמא, לא אוכל להימלט מכישופך, עיניי חשכו פתאום. אילו יכולתי הייתי חוזר אלייך היום. אמא,
וגם אני בשנאה ואהבה בין כוח וחולשה. שלום לכל האורחים. אני קצת שכחתי את המילים, אז אני אנסה לקרוא אותם מהדף. טיפה קר. כן? השיר הזה מוקדש לאחותי, כמובן גם לאיתי. בעיה, באמת, אני לא רואה את המילים. טוב, ננסה. תנמיך את זה קצת, תעשה את זה. תודה. מה יהיה? נו טוב. אני אוהב אותה בלי כל הסתייגויות ורק בהזדמנויות חגיגיות. אני אוהב אותך מבעד לעשן בבית קפה קטן. אני אוהב אותך יושבת לבדי, צוחקת ובטוב אוחזת בידי. אני אוהב אותך רועדת כציפור וכל סופה וכל. אני אוהב אותך לוחשת על אוזני לכל החרישי בצחוק הביישני. אני אוהב אותך כועסת ובוכה ואחר כך אומרת רק אותך. רגע. אני אוהב אותך כשאת אומרת לא ואחרי דקה כשאת צוחקת בו. אני אוהב אותך זוהרת ויפה ועוד הרבה יותר פרועה וחצופה. פה יש קטע. אני אוהב אותך בלי כל הסתייגויות ולא רק בהזדמנויות חגיגיות. אני אוהב אותך ולא פחות מכך. אני אוהב לומר אני אוהב אותך. טוב, אז אני אתחיל את הרמת כוסית בכך. אמא שלי כתבה לי ברכה. באמת, אני לא היה לי זמן לכתוב, אז אמא שלי כתבה. קטע גדול, והיום אנחנו רואים פה נפשות פעילות מעניינות. יש פה איזה אחד שאני לא מכיר בכלל. אוקיי. ויאללה, יהיה בלגן, נקי פה. מה אתה אומר על הבנות של י"א? כוסיות, שיהיה בלגן, שנזיין אותם. מה זו? זהו, נגמרו להם 12 שנים. ההורים יגידו שגדלנו, מה הם יודעים? המורים יגידו ברוך שפטרנו, אבל הכי חשוב, מה אומרים אנו? במבנה בית ספר כבר לא ניפגש, אך החברות שבינינו בוערת כאש. נתראה בוודאי פה בפאב, או בדרך. נתקשר ונשאל מה נשמע, איך הולך. נשרת בצבא, נשתדל לשמור על חוש הומור, ונקווה שהשלב הזה מהר יעבור. טוב, זה קטע שאני עושה. זה לא משהו. אז עכשיו אין זמן להיות עצבניים. כאילו אני. עכשיו זה הזמן להיות אמינים, להראות לכולם שבצבא מצליחים, וכמו שאומר השיר הידוע של מאיר אריאל, ייכנסו כבר לאוטו וניסע. גלגלי הזמן עומדים פתאום מלכת, מתרכזים לרגע